אוקיי, שלום צופי יוטיוב. היום אתם תראו סמים מאוד יפים. קודם כל, נראה לכם שיש לי פה חבילה מעורבבת. באמת, ממש מעורבבת. כן, ממש מעורבה. נעשה אפילו ככה. באמת די מעורבה, נעשה את זה עוד עורבה עכשיו. ואני צריך עכשיו את הצלם שיהיה בתור מתנדב שלנו, שיראה גם שכל הקלפים פה שונים אחד מהשני, ושיגיד לי גם מתי לעצור. תגיד לי לעצור. סטופ. פה יצא לנו 9 מאוין אדום, אוקיי? אחרי 9 מאוין יש לי קלף. הקלף האמצעי. אני מבקש ממך לקחת אותו ולראות אותו. אוקיי, יש לכם? אתם ראיתם? כל הצופים ראים? אוקיי, תגיד לי לעצור בבקשה. עצור. פה. שים אותו. אני סוגר עליו, אוקיי? באמת שיהיה מעורבה. עכשיו תראו, יש לי פה חבילה. תראה להם שהיא חבילה חדשה לגמרי. חדשה לגמרי עם הניילונים עליה. אוקיי, אני אוציא את הניילונים. כן, נשים אותם פה. חבילה פתוחה. נוציא כספים שיש בתוך. ותראו באמת שהחבילה חדשה, כי החבילה בדרך כלל מסודרת ככה, לפי הסדר הזה. ולפי הסדר הזה. שימו לב, אני עושה כזה דבר, ויש לי קלף אחד הפוך בחבילה. בוא נראה, הנה, הופ, יש לי פה קלף אחד הפוך. וצלם להם קודם כל, הכל רגיל חוץ מהקלף ההפוך. אוקיי. כן, אני אקח את הקלף ההפוך הזה ואתן לכם לראות אותו. שימו לב, זה הולך להיות משהו מדהים. דם. איך עשית את זה? יואו, אתה חייב למד אותי. זה אני אראה בסרטון, יכול להיות הבא אם יהיה. אוקיי, עכשיו נמשיך להראות עוד כמה קסמים. אני צריך המתנדב שלנו שיבחר איזה קלף שהוא רוצה באמת, איזה קלף, תצביע על איזה קלף, תיקח אותו. אוקיי, יש לך? ראיתם? ראו הכל? ראו? ראו. אפשר אותו בבקשה? בבקשה. אני אקח אותו ואכניס אותו פה באמצע. אוקיי, באמצע. עכשיו תראו, כל הקלפים פה רגילים, אני עושה כזה דבר, הופ, והקלף שלך קפץ למעלה. עכשיו קפץ למעלה. אבל שמתי אותו באמצע. זה קסם, אבל אם אני לוקח את הקלף שלך, אוקיי, מכניס אותו פה באמצע, אוקיי. עושה לו כזה דבר, הוא השתנה. אוי. הופ, אני לוקח אותו, מכניס אותו פה לאמצע, ואז עושה כזה דבר, והקלף שלך קפץ למעלה. אתה חייב, אתה משגע אותי. אתה צריך להוציא סרטוני הדרכה, זה מטורף, באמת שזה מטורף, אני אומר לך את האמת כאילו. אוקיי, נעשה עוד קסם אחד. יאללה. אתה תבחר את הקלף שבא לך. סטופ, זה הקלף שאני רוצה. אוקיי, הצופים הם ראו? אוקיי, אני אכניס אותו, תגיד לי לעצור. ויעצור. אוקיי, שים אותו פה. בבקשה. עכשיו סתכל, אני אערבב את הקלף שלך. נעשה 1, 2, 3. יש, הקלף שלך עם מעורבב, ועכשיו תתרחק טיפה. צריך שיראו את כל הקסם. עכשיו, תראו. נעשה כזה דבר. רואים את החבילת קלפים? כלום? תסתכל טוב, צריך קופץ ממנה אחד מהקלפים. הופ, קפץ קלף. אוקיי, וואי. שזה הקלף שלך. זה קסם לסיום, אבל תשמע, אתה עושה לי קורס, אתה אלוף, כאילו, תראה, זה קסמים כעיקרון סטנדרטיים, אבל... מה שמדהים בו, שאם אני לוקח אותו, רואים? כל הצופים רואים? לוקח אותו, הופ, מכניס אותו פה לבדן, נעלם, הופ, חזר. להתראות בקסם הבא.